בן אדם שרצה ללחם נגד הקדוש ברוך הוא. יש הרבה אנשים שהם נלחמים נגד הקדוש ברוך הוא, הם לא מכריזים מלחמה כמו טיטוס, הם לא אומרים לקדוש ברוך הוא, בוא נראה אותך את הגבר, יאללה תעלה ליבשה. לא, הם אומרים לו, מי אתה בכלל? מה אתה יכול לעשות לי? אני עובד בשבת. שטויות, דתיים, עזוב אותך, הכל חרטה. אני עובד בשבת, זה מה שקובע. הם כמו טיטוס הרשע, הם הכריזו מלחמה נגד הקדוש ברוך הוא, אבל לא אמרו לו בוא לזירה, אמרו לו, לא רואה אותך בכלל במטר, לא רואה אותך בכלל, אתה לא קיים בכלל. אתה נלחם נגד הקדוש ברוך הוא, מה קורה בסוף? אתם יודעים, פתאום נודע שפלוני לקה במחלה הקשה, פתאום נודע שפלוני הלך לו ככה, פתאום נודע שהוא נפל בממונו, פתאום התלבשו עליו השלטונות, פתאום כך, פתאום אחרת. אין דבר, זה לא בסתם. רק הקדוש ברוך הוא יש לו סבלנות, הוא מחכה, קוראים לזה ערך אפיים. אבל כתוב בגמרא, הקדוש ברוך הוא מעריך פה, אבל גובה בסוף. זה כמו קפיץ, יש קפיץ, קוראים לו ערך אפיים. תמתח, תמתח. אתה מותח את הקפיץ, מותח, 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 אבל יום אחד זה ישתחרר. כמה שמתחת, ככה יהיה כואב לך יותר. זה ישתחרר. אל תמתח, תשמע ממני, אל תמתח את הקפיץ יותר מדי, שלא ישתחרר עליך. יהודים יקרים, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה לנו רע, הוא רוצה שיהיה לנו טוב, יש לו דרכים ישרות להשיג את הטוב, אז לא נחפש אותו בדרך אחרת.